פרק ה. ואתה בן אדם, קח לך חרב חדה, פער הגלבים תיקחנה לך. והעברת על ראשך ועל זקניך, ולקחת לך מאזני משקל וחילקתם. שלישית באור תבעיר בתוך העיר כמלות ימי המצור, ולקחת את השלישית תקב החרב סביבותיה, והשלישית תזרה לרוח, וחרב אריק אחריהם. ולקחת משם מעט במספר, וצרת אותם בכנפיך, ומהם עוד תיקח, והשלחת אותם אל תוך האש, ושרפת אותם באש, ממנו תצא אש אל כל בית ישראל. כה אמר אדוני אלוהים, זאת ירושלים בתוך הגויים שמתיה, וסביבותיה ארצות. ותמר את משפטי לרשעה מן הגויים, ואת חוקותי מן הארצות אשר סביבותיה. כי במשפטי מאסו, וחוקותי לא הלכו בהם. לכן כה אמר אדוני אלוהים, יען המונכם מן הגויים אשר סביבותיכם, בחוקותי לא הלכתם, ואת משפטי לא עשיתם, וכמשפטי הגויים אשר סביבותיכם לא עשיתם. לכן כה אמר אדוני אלוהים, הנני עלייך גם אני, ועשיתי בתוכך משפטים לעיני הגויים. ועשיתי בך את אשר לא עשיתי, ואת אשר לא אעשה כמוהו עוד, יען כל תועבותייך. לכן אבות יאכלו בנים בתוכך, ובנים יאכלו אבותם, ועשיתי בך שפטים, וזיריתי את כל שאריתך לכל רוח. לכן חי אני, נאום אדוני אלוהים, אם לא יען את מקדשי תמת בכל שיקוצייך ובכל תועבותייך, וגם אני אגרע ולא תחוס עיני, וגם אני לא אחמול. שלישיתך בדבר ימותו, וברעב יכלו בתוכך, והשלישית בחרב יפלו סביבותייך, והשלישית לכל רוח אזרה, וחרב אריק אחריהם. וחלה אפי, והניחותי חמתי בם, והנחמתי, וידעו כי אני אדוני דיברתי בקנאתי, בחלותי חמתי בם. ואתנך לחורבה ולחרפה בגויים אשר סביבותייך לעיני כל עובר. והייתה חרפה וגדופה, מוסר ומשמה לגויים אשר סביבותייך, בעשותי בך שפטים באף ובחמה ובתוכחות חמה. אני אדוני דיברתי. בשלחי את חיצי הרעב הרעים בהם, אשר היו למשחית, אשר אשלח אותם לשחתכם, ורעב אוסף עליכם, ושברתי לכם מטה לחם, ושלחתי עליכם רעב, וחיה רעה, ושיקלוך, ודבר ודם יעבור בך, וחרב אביא עלייך, אני אדוני דיברתי.